ערד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מלדי מיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום בשיעור שהכנתי ככה לבקשת מזמינת הערב הצדיקה, היא, כל משפחתה, אחיותיה, האמא, כולם, סיוון, אז אני ככה רוצה לדבר על לא נושא אחד, אלא שני נושאים, והנושאים האלה הם מאוד מאוד חשובים למזמינת הערב, אחד בשביל להשלים במצוות החסר לנפטר, כדי שכולנו פה נתחזק מזה, בין שיושבים כאן, בין בבית, ודבר שני שלאחרונה מתגבר מאוד בארגון טלפונים, שאני תמיד משתדל לדבר על ענייני דיומה, על דברים אקטואליים, על דברים שבין זמננו, מה שקורה בעמנו, בחוץ עלינו, בפנים הבית, דברים שכן מעניינים אותנו, ולצערי אני אומר את זה בצער גדול מאוד, בתור אבא לילדים, בתור בן להורים, בתור אפילו אני אגיד לכם משהו, שבתור אבא לילדים שאני חושב שהעדות הכי טובה בעולם תהיה הילדים אליך 120 שלי. אני תמיד כשאני מדבר עם הילדים אז אני אומר להם, מה חסר לכם? מה לא בסדר? מה הייתם רוצים שנשנה או נשתנה או יהיה שונה? והם אף פעם לא מוצאים איזו תשובה. אני אומר, תנסו, כי אני רוצה להגיע למצב של 120, אני אהיה פה לפחות אבא מושלם. המטרה של כל אחד ואחד מאיתנו של 120, אשתך תעיד עליך, אין כמור בעולם. הילדים יעידו, אין כמו אבא הזה בעולם. החברים יגידו, אין דבר כזה נאמן כמו, טוב לב כמו. על האבא שלכם, אני ככה, על האבא, אני שומע את הדברים האלה. על הסבא, אני שומע את הדברים האלה. ולפעמים אני אומר את זה בצער, לא בלאג, לא בחס שלום, לקנטר. אני אומר, כמה מאיתנו שיושבים כאן, גם עלינו יגידו הילדים שלנו, אין כמו. אז אני תמיד אומר, ברוך השם, שהאישה שלי תעיד עליי אחרי 120. החבר'ה שלי תמיד שואלים אותה בשבת, נו, מה, ספרי לנו קצת סודות. אז היא אומרת לו, מה שאתם רואים בחוץ, זה מה שיש לי בבית. והרבה יותר מה שאתם חושבים. כשאתה שואל את הילדים שלי, מה, איך אבא? אז אומר לך, אני מאחל לכל אחד אבא כזה. זה כיף לשמוע את זה, אבל זו עבודה קשה. ויש לנו עוד לעבוד על זה עד 120 שנה. זה לא נעצר בגיל 40, 50, 60. זה נעצר כמו הגלים בים. החולות עוצרים אותו. אומרת הגמרא, הים הסוער, הגדול, העמוק, מה עוצר אותו? חול ים, פיסת ים על אדמה. אתה רואה גל ועוד גל ועוד גל, נסחפים אנשים טובים, ופתאום אתה רואה חול ים עוצר את הכל. גם החיים שלנו, גל רודף גל, כל גליך ומשבריך, עליי עברו. מתי נגמרים כל הגלים והמשברים? בחוף מבטחים. ביום שאדם נפטר לעולם. מטרה של כולנו לצאת מפה, אדם, בן אדם, לפני הכל בן אדם, מושלם. אין מושלם, אבל כשאתה מגיע לרמה של שלמות, סימן שנגמר, תם ונשלם. אין מושלמים, אבל צריך להגיע לשלמות, להכי מושלם שאפשר בעולם, בתור אישה לבעלה, בתור בת להורים, בתור הורה לילדים, בתור חבר לחברים, בתור שותף לשותפים, בתור אח לאחים. אפילו בתור שכן לשכנים. המטרה שנמצא מכאן שיגידו, אין כמוהו. למה? כבר דנו על זה בשיבה של הסבא. טוב שם, מי שם אין טוב. אז היום קצת נדון על מה שקורה היום בחוץ, שהרבה ילדים באים בוכים לי שאין לי חום ואהבה מההורים. אין לי יחס מההורים. אני לא מרגיש שההורים שלי מתייחסים אליי. אני מרגיש שלהורים שלי הכל יותר חשוב ממני. וזה כואב לשמוע את זה. במיוחד שאתה רואה ילדים צמאים מאוד לאהבה. ילדים שמאוד צמאים לקצת חום מאבא ואמא. מאלה שאמורים היו לעטוף אותם מיום מבלדם עד יום מותם. ואתה רואה, לצערי אני אומר, שהיום זה כבר לא מובן מאליו הורים טובים, זה כבר לא קיים. נדון על זה. אבל אני רוצה להתחיל דווקא ממה שמזמינת הערב היקרה והצדיקה ביקשה ממני. וזה לדבר על נושא שנקרא תפילין. הנושא הקדוש הזה, הזוג קוביות האלה, שאני אומר לכם,
שהיו ימים שלא הנחתי אותם. אם זה מחולי, או אם זה מכל סיבה כזאת או אחרת. והיה לי צער גדול בלב. מי שמניח תפילין כל בוקר יודע. להניח את הזוג הזה על הגוף, או לצאת, להתחיל את היום בלי הזוג הזה, זה לא אותם חיים. זו לא אותה הרגשה. זה לא אותו דבר. כמה התפילין הם קודש לישראל? ושאלו אותי שאלה, סיוון צדיקה, שאלה אותי מישהי שהם היו זוג בנות, אחיות, לא היה בנים לאבא. היא אומרת לי, אני רוצה להניח תפילין. רוצה לזכות את אבא שלי. אבל הבנתי שלהלכה אסור. הרפורמי מותר להם, הם עשו רפורמה מהדת. אבל מי שבן תורה אמיתי, גברים רק מניחים תפילין, לא נשים. אומרת התורה הקדושה, כשאדם מניח תפילין, לשון תפילין זה לשון תפילה. עצם ההנחת התפילין על גופך, עצם זה שאדם מניח תפילין, עצם זה תפילתו כבר מתקיימת. מה הכוונה? עצם זה שאדם כבר מניח תפילין, אז הוא כבר בגדר תפילה להשם. הוא כבר בגדר בקשה להשם. אתה יכול לבקש. למה? השם ביקש תניח ואתה מקיים, וכל הדורש, נאה דורש, נאה מקיים. אומר השם, אני ביקשתי הנחת תפילין תניח, כשאתה תניח תפילין, עצם זה שהנחת וקיימת את שלי, אני חייב לך בתפילתך לענות לך. ברמה הזאת. אומרת התורה, וכשאדם מניח זוג תפילין זה הקדוש, ידע שלא מניח רק לעצמו ולשם תפילתו, אלא מגן ומצלו על אחיו, על רעיו, על מכריו, על הוריו, ועל כל מי שבא ממנו ומזרו, אפילו בן חייב או בן לא חייב לו. עכשיו ילד בן 11 לא חייב לך תפילין. אבל התפילין שלך שאתה מניח זה מה שמגן על הילד שלך. אשתך לא יכולה להניח תפילין, אבל התפילין שאתה מניח זה מה שמגן עליה. לכן נשות חיל חכמות הם שמכריחות בעליהן לא לוותר על מצוות תפילין, אפילו יהיה בעלה רחוק מרחוק מהקדוש ברוך הוא. אפילו בעלך רחוק. אח שלך רחוק. תבואי, תגידי לו, אחי היקר, אתה רחוק. אבל יש דבר שגם רחוק מקיים. אתם תראו את זה היום, יש את זה חופשי במדיה. זמרים שמחתיעים את הרבים, ושרים שירים של השם ירחם, ואיכסה שבאיכסה שבאיכסה שסי האיכסה של האיכסה, אתה רואה אותו מעלה סטטוס בבוקר, תפילין. יש לו קליפ, מניח תפילין. למה? קודש הוא לישראל. ונשים חכמות, אומרת הגמרא, אפילו בעלך רחוק, אח שלך רחוק, לא משנה מי, אבא שלך רחוק. תתחנני אליו, תבקשי ממנו. את הזוג הזה תניח כמה דקות. זה הזוג הכי קדוש לישראל. אומרת הגמרא, עד כדי שהזוג הזה הוא כנגד אביו ואמו. כתוב שלושה שותפים לאדם. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. הזוג הזה, הזוג בשר ודם הזה, זה השותף של הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שאדם מניח תפילין, מניח זוג, בין עיניך, ושתבח שמו לעד כנגד הלב, זוג תפילין מניח. מי זה הזוג הזה? זה אבא ואמא. כשם שאבי ואמו יקרים לקודשה בריחו ושותפיו הם, כך גם מי שמניח תפילין נכנס שותף עם הקדוש ברוך הוא שנאמר, אותי לעולם, אחד מהאותות. זה הנחת תפילין. אחד מהסימנים שילד הגיע מעכשיו הוא חייב במצוות, זה הנחת תפילין, בר מצווה, עלייה לתורה. כמה יקר הדבר הזה, זוג תפילין, עד כדי שאומרת התורה, חלילה נפטר אביו, או מישהו שקרוב לו ולא היה מניח, או לא ידע מערך התפילין. מה יעשה אותו אחד כדי לזכות אביו או קרוביו שלא היו מניחים? מה עכשיו עושים? אבא לא מניח תפילין. מה עושים? אומרת הגמרא, מה שעשינו פה הערב. מארגנים שיעור תורה על נושא שמישהו היה חסר בו. אבא שלי היה חסר בתפילין. אחרי השיעור הזה, יש פה אחד שהיה מניח הפסיק. יש פה אחד שאף פעם לא מניח. יש פה אחד שמדי פעם מניח. יש פה אחד שמניח ולא יודע מה הערך. מספיק שמהיום יש לו ערך בתפילין, הוא יעריך עם התפילין, הוא יתחיל להניח תפילין, הוא יחזור להניח תפילין. כל הזכות הזו שלכם, אף אחד יקח ממכם. אבל זאת שהזמינה את השיעור, זה הזכות של מי שהזמינה למען את השיעור, וזה לא נשמע את הסבא שלה. שכל מה שיעשה אנחנו, והצופים בבית, בקשר לתפילין,
זה שלכם ושל מי שהזמין את השיעור, ולמען מי שהזמינו את השיעור הזה. ואני בטוח שאחרי שנסיים את העניין של התפילין, פה הרבה אנשים יגידו לעצמם, אני חוזר או אני מתחיל להניח תפילין. למה? אומרת הגמרא, על אישה שלא יכולה להניח תפילין, מה היא תעשה? אומר, זכתה, הוא בא בה, זכתה ובא לה. מה בא לה? בא לה בעל שמניח. והרי מה כתוב? כל אשר שלו, שלה הוא. כי איש ואישה הם אחד. זכו להיות אחד. וברגע שבעלך מניח תפילין, אז התפילין שהוא מניח הם גם שלך. נולד לך ילד, מחר הוא יניח תפילין, כל התפילין האלה הם שלך. ומה ששלך אוטומטית הם של מי? של האבא, סבא, עד סבא רבא. עד ארבע דורות. הרי שיעקב עמד ואמר שלא יזכר שמי עם שם הדבר הזה, הקורח הזה, לא רצה להגיד את שמו. אז מה כתוב? יעקב בן מי? בן, איך זה הולך השמות שם? בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בן? הגיע לקורח? לא. מוזכר קורח? לא מוזכר קורח. מוזכר בן, די. למה? תדע לך, הזכות והחובה היא עד ארבע דורות. עכשיו, יש פה נכדה, הולכת עם חצאית בן פורת יוסף. הולכת בקדושה ובתארה. ועכשיו בשמיים, כל רגע ורגע שהולכת בצניעות, סבא שלה מחייך מנה. יש עכשיו נכד, נין, שתבח שמו לעד, מניח תפילין. אפילו נמצא, תראו מה זה, אפילו נשמת הנפטר נמצאת בתוך דינה של גיהנם, מוציאים אותו משם, שנאמר על בנייך יחוס, על הבנים שלך אני יחוס עליך. ראשית חוכמה מביא את זה. עכשיו אישה הולכת צנוע, אומרת אני צנועה קדושה תורה, אף אחד רגע בי עם האצבע, וזה כל זה לילוש בסבא שלי. כפר עליו, איזה סבא היה לי, אני רוצה להחזיר לו טוב על מה שעשה איתי. אפילו חייו הוא בדינה של גיהנם, ועשתה כזו מצווה. שמחה את הקדוש ברוך הוא, אומר השם, תראה מה זה. הנכדה שלך שמחה אותי. איך אני יכול לתת לך לבכות? מוציאו מגיהנם. ועל אחת כמה וכמה בניו ובנותיו, נכדיו וניניו, שמקיימים מצוות כל רגע ורגע, בכל אתר ואתר. עושים את זה בקדושה ובהתארה ובצניעות ובאהבת השם גמורה. ודאי שאי אפשר להניח נשמת האבא במקום של השם ירחם. אי אפשר. תבינו, יש מדרש, אני לא רוצה פה להיכנס איתכם לעומקים של תורה, כן? אבל לפי הסוד, נשמה של אדם שעלתה אפילו הייתה חוטאת, והבן שלו, הנכד שלו, זכה לזכות את הרבים. הנכד זכה להיות מזכה הרבים. זכה להרביץ תורה בישראל, זכה להיות מהיחידים, כמו כוכב, ככוכבי השמיים. קשה לקדוש ברוך הוא לדון את הנשמה הזאת שחטא כל ימי חייה אפילו, קשה לקדוש ברוך הוא לדון אותה למקום של כף הקלע, של גיהנום ושל כליה. קשה, למה? אני רוצה את הדוגמה יפה כדי גם שתבינו את הערך. עכשיו אבא, חס ושלום לא עלינו רשע, חס ושלום לא עלינו רשע. מגיע לאיזה בית שהוא עשה שם הרבה רע. יכבדו אותו, יקבלו אותו, יאכילו אותו שם? מה יגידו? הנה אפילו הקטנטונת הזאת, מה אומרת? מה, אדם שעשה רע למישהו ועשה רע לכולם, מגיע לבית שעשה להם הכי רע. מה אומרים לו בבית? לך מכאן, נכון? מגרשים אותו, נכון? לך תמות, נכון? לך תיחנק, אה? אבל תארו לכם אותו רשע מגיע לבית שדווקא בבית הזה הוא עשה רק טוב. ישמרו עליו? יגנו עליו, ישימו אותו בפנים, יחממו אותו, יאכילו אותו. אם יבואו עכשיו שוטרים לחפש אותו, מה, ילשינו עליו? לא. אומר ככה בדיוק, אדם שעזב את העולם, והשאיר פה מישהו טוב. השאיר פה מישהו שיעשה לו טוב. מישהו שיעלה אותו. מישהו שיקדש אותו. מישהו שינקה את שמו. מישהו שישמור עליו. מישהו שיעלה אותו. אומר, לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש מישהו כזה, איך אני אזרוק אותו לבחוץ? יש מי שישמור עליו. ומי הם? הילדים, הנכדים והנינים. על אחת כמה וכמה במעשה הזה של מעשה התפילין, שידע האדם
שכל מה שעושה בלעדיהם ואיתם לא דומה לזה. לא דומה. אדם קם בבוקר עם תפילין, בלי תפילין, לא דומה היום שלו. אדם לומד תורה עם תפילין, בלי תפילין, לא דומה הלימוד שלו. לא דומה. מי שפה בן תורה יודע לשבת, לפתוח את הספר והסטנדר ויש לך תפילין עליך, או שאין לך תפילין עליך, זה לא דומה. למה? אתה מרגיש קשור. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. תן לכם את זה, אני תמיד אוהב להביא את זה לפשט. עכשיו אדם עם זוג תפילין עוברת ליד, מולו אישה. יש לו ספר פתוח, ולידו יש אותו דבר, אותו נפש תאומה, גם לומד תורה עם ספר פתוח, הוא בלי תפילין. אדם שיש עליו תפילין, איך הוא מרגיש באותו רגע שעוברת לידו אישה? נעים להסתכל עליהם תפילין או לא? אבל הספר תורה פתוח, זה לא מספיק לספר תורה? מה קורה? יש לך תפילין על הגוף, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש מחויב, אתה מרגיש בפנים, אתה מרגיש קשור, אתה מרגיש לא נעים. למה? יש עליי זוג קדושים. לכן אומרת הגמרא, לא רק שמקדש את האדם התפילין, אלא יתר על כך, שומר על האדם מכל משמר, אפילו מיצר הרע. תפילין, שאדם מניח תפילין, לא נעים לו עם התפילין לעשות שום מעשה. לא להסתכל, לא לערר, לא לחשוב, לא להביט, לא להגיד. עכשיו בא לו פתאום באמצע לימוד, סתם לא יודע, לא לימוד, יושב, רוצה להגיד, זה מילה לקלל. נראה לך הגיוני אדם עם תפילין מקלל? אפילו הכי רחוק, מניח תפילין, שמניח תפילין, בא לו עכשיו את עצבן, הוא אומר לך, אם לא תפילין, מה הייתי אומר לך, אני שותק, יש עליי תפילין. מה זה בא לי לענות לך? ואני אענה לך, אני אוריד, אני אענה לך, אומר לך, אני אוריד, אני אענה לך, חכה, אני לא, אתה יודע שאני חכה, אני אוריד. עכשיו הוא מוריד, שיגעת, מה אומר לך? אל תוריד. למה? לא תוריד, תמנע את עצמך מכל עבירה. למה? תפילין מציל את האדם מכל העבירות. אומרת הגמרא, איזה אות מתחילה המילה תפילין? איזה אות הראשונה? תף. כמה זה בגימטריה? 400. יש אות בכל התורה שיותר מ-400 בגימטריה? יש 500? איזה עוד יש? מה יש אחר אתה? טוב, סופית זה גם 400 גבר עליך. הלאה, אחרי זה מה בא לנו? איזה עוד? פי. פי, מה זה פי? לא. פי, שאתה אומר פי, מה זה פי? פי, שמה יוצא מהפי הזה? תפילה. הלאה, אחרי זה איזה עוד? יוד. מה זה יוד? 10, כנגד 10 הדיברות. ואיזה יוד באלף בית הכי קטנה שיש? איזה עוד? יוד. שמי שמניח תפילין זוכה לענבה, יכול לזכות לענבה. הלאה, למד. איזה עוד זה למד? איזה עוד באלף בית הכי גבוהות? למד. אומרת הגמרא, למה למד? יכול להגביה אותך בפרנסה או ברוח או בגשם. איזה עוד בא אחריה? שוב יוד. מה זה היוד הקטנה השנייה בתפילין? מי יודע להגיד? מה זה היוד השנייה? אמרנו זה כבר ראשונה. הראשונה אמרנו שהיוד קטנה זה ענבה. היוד השנייה, מה זה היוד השנייה? כנגד מה? מי אמר חוכמה? פה, החוכמה. 10 הדיברות, החוכמה, הבינה, הדעת. הלאה, והאות האחרונה, מה זה? נון סופית. נון סופית, איזה עוד זו? הכי ארוכה. ראית מה קיבלנו? את האות הכי קטנה, את האות הכי במספר גימטרי הכי גדול, את האות הכי גבוהה, את האות הכי ארוכה, קיבלנו מלמטה עד למטה, בכל הצדדים שתחפש תפילין, תפילין יש בהם הכל. תפילין יש בהם הכל. קטן, גבוה, הכי למה, הכי ארוך, הכי זה הכי גדול, הכי בעל ערך. תפילין, מי שמניח, זכה בהכל. קהל קדוש, מי פה עשה פעם דיקור סיני? באמא שלכם, תרימו יד. יש פה את השפעת האלה של הדיקור סיני. לא דקרו אתכם איזה סיני. דקירות בלי סיני. יש דקירות בערד בלי סיני, מה?
גם בערד יש דקירות. חשבתי, העיר הזאת מרוחקת גם מהאלימות. חשבתי, ערד, זה מקום טבעה, כולם שכנים אחד של השני, אוהבים אחד את השני. איזה חמוד, אתה ג'וקר, אתה תאמין לי. היי, אבל תראה, תראה, תשמע, תשמע. אתה יודע, הדיקור הסיני, איפה הם דוקרים? באיזה מקום? איפה? איפה? בעצם הלוז. מה זה עצם הלוז? מה זה עצם הלוז? זה העצם היחיד בעולם שנשאר לנצח אחרי שאדם נרכב. יופי, איפה מודוקרים אותנו הסינים האלה? יש פה עצם, איפה שהתפילין, הקשר התפילין האחורי, אתה אמור לשים את הקשר הזה טיפה מתחת לעצם הזאת. וזה עוד מקום מאוד רגיש. שהסינים גם פה דוקרים. בדיקור הסיני יש עוד מקום שזה סגולה אצל הסינים לכל הרפואות והישועות. כך הם אומרים את זה בצ'ינג צ'אנג צ'יימה. יונדאי קוואסאקי. טוב? איפה הם עושים את הדיקור סיני? הם אומרים, צ'יימאו. אני מסביר בשפה שלו, למה יש להם שפה שכאילו, גם אומרך שלום זה כאילו בא לריב איתך. שיהיו בריאים אלה אוכלי חתולים. תקשיבי. איפה אומרים שהמקום הכי בריא לדקור? נכון, ילד, עד גיל מסוים, יש לו חור בגולגולת? עד איזה גיל? עד גיל שנה. תגיע אחרי שנה, תראי שזה עדיין רך, ועד גיל אפילו בוגר, תראי שעדיין אתה מרגיש בקע, עד הגיל... לא, איפה את נוגעת לו? מה אתה עושה למוסש בראש? לא, מקדימה. בן כמה הילד? 4.5. תראו שזה מגיע לגיל מסוים, שגם שזה מתאחה ונסגר, האיחוי שלו שהופך להיות גולגולת שלמה עם אותו עובי עצם, זה רק בגיל 13. לכן, עד גיל 13, הוא לא היה צריך להכניס את הקדוש ברוך הוא לנשמה, כי הנשמה נמצאת פה. בגיל 13 זה איחוי שלם, הוא שם את התפילין, כי עכשיו צריך להכניס את הווי-פיי, את האנטנה של הקדוש ברוך הוא, לשדר אותה לתוך הנשמה. והסינים איפה דוקרים? איפה המקום הרגיש הזה, שהיה בקע, שהיה חור, שם הם דוקרים, איפה שמניחים תפילין. אפילו הסינים יודעים איפה להניח את הסכין, את המחק. טוב, אלה, אני תכף עוד איזה משהו יפה, לפני שאנחנו נמשיך לנושא הבא. שלחו לי פעם סרטון של אדם, אתם לא תאמינו, תראו את זה ביוטיוב. שלחו פעם סרטון של אדם יושב, וסביבו יש אילה, באיזה צבע. ואז הוא לקח את הזוג תפילין, הניח אותם על הגוף, ופתאום הצבע של הגוף שלו השתנה. ניתה לו עילה אחרת. למה? אומרת הגמרא, כל מי שמניח תפילין, שכינה שורה עליו, והיא מגנה או מצלה, על אותו אדם. יש מכונה, אני לא יודע איך היא נקראת, אבל היא נקראת מצלמות עילה. הן מצלמות עילה. צבעים, סגול, צהוב, אדום, כתום, כחול. אדם יושב, יש עליו עילה מסוימת, צבעים. לוקח זוג תפילין, שם על הראש, אתה תראה איך הצבעים שלו, כל הגוף, אתה פתאום רואה, הכל משתנה אצלו. צבעים משתנים. למה? קדוש ברוך הוא חודר אל תוכו. קל קדוש, גוף האדם הוא כמו שם השם. איך הולך גוף האדם? כמו השם של השם. איך השם של השם? הנה פה בצד ימין שלכם. איך כתוב את שם השם? י, ה, ו, בסדר? תסתכלו. ה' ראשונה זה כנגד היד. כמה אצבעות יש ביד? כמה? חמש. ה' השנייה זה היד השנייה, כמה אצבעות יש ביד? אדם בתפילה שלו איך אמור לעמוד? רגליים צמודות כמו נר, וזה אומר מראש עד כפות רגליים, הגוף שלו כמו האות וו. נכון? הראש יוצא קדימה, תסתכלו על הוו, ראש קדימה, גוף עומד ישר. אז איפה היוד? היוד זה היוד של התפילין. היוד של התפילין. שאדם מניח תפילין, הוא משלים את שם השם עליו, כי בלי התפילין הוא אי וו היי. שם את היוד, יוד כי וו כי, שם השם עליו. קל קדוש.
אני אגיד לכם את זה בצער גדול. לצערי יהודים נשרפו למען התפילין בשואה. במשך שנים על גבי שנים יהודים מסרו נפש על התפילין האלה, הם מוכנים להישרף עליהם, על התפילין האלה. והם יש פה אנשים שיש להם זוג תפילין בבית, והם לא מניחים. אומרת הגמרא, מתי נזכר אדם להניחם? מתי שכבר אינו יכול. ומתי רוצה ביותר להניחם? מתי שכבר חופשי מהם. שנאמר במתים, חופשי. יש לכם תפילין בבית. התפילין האלה יחברו אתכם לשם יתברך. התפילין האלה יקשרו אתכם לקדוש ברוך הוא. התפילין האלה יגנו עליכם, על האבא שלכם, על האמא שלכם, על האח שלכם, על הדודה שלכם, על הדודה והדוד. הם יגנו עליכם, על הילדים שלכם שיוצאים בבוקר לבית ספר. אל תיכנסו חשבונות שמיים, הנה, הוא הניח, מה קרה לו. אנחנו לא יודעים איזה חטא ואבון או איזה גלגול, מה, אתה לא, אל תיכנס חשבונות שמיים. אתה תעשה את שלך. כשאדם הולך לו מנוע, אז הוא עכשיו אומר, זה כי, מה כי? כי השם רוצה שילך מנוע, נגמר. אל תעשה חשבון שמיים. לא היה לי פנצ'ר, זה כי נסעתי מקום שהיה שם ברזלים, היה שם מזמרים. זה כי השם רצה שיהיה לך פנצ'ר. אתה תניח תפילין כל יום. תן לכם מושג מה הערך של הזוג הקדוש הזה תפילין. אני מקווה שהיום איתכם, בתחילת השיעור הזה, שקצת התבקשנו לדבר על התפילין האלה, אני מקווה שקצת, קצת, קצת, קצת הבנו, טיפה יותר, גם אתם נשים, אתם לא יכולים להניח תפילין, אבל אתם יש לכם ילדים, מחר יהיו לכם ילדים, יש לכם בעל, יש לכם אבא, יש לכם מישהו יקר, זכר, תבקשו ממנו, תראה את השיעור, תראה מה זה תפילין. תפילין זה קודש לישראל. תפילין, אני מכיר בן אדם, התחתן עם גויה, והוא אומר לי, אני יודע שאני עובר עבירה חמורה, אבל על הזוג הזה אני לא מוותר עד שאני אמות. ואם אפשר לקבור אותי איתם, שיקברו אותי איתם. אני אוהב את התפילין האלה. היום השתבח שמולד, היום השתבח שמולד אחרי 12 שנה, שהוא היה מניח תפילין וקם בבוקר לגור עם גויה. הולך לישון עם גויה. ברוך השם, הזוג תפילין האלה בסוף היטיבו איתו. השתבח שמולד, הגויה הזאת עזבה אותו. יש לו ילד ממנה, אומר לי, הילד הזה אני מבטיח לך הרב, אני אגייר אותו, והוא יניח תפילין כל החיים. זה זוג היקר הזה, זה זוג תפילין. אם אתם שכחתם להניח אותם, אל תשכחו. אם אתם הפסקתם להניח אותם, תחזרו. ואם אתם אף פעם לא התחלתם להניח אותם, או שבבר מצווה הנחתם והנחתם בארון אותם, תתחילו להניח אותם על הגוף שלכם. הם לא שייכים לעץ, לארון, למגירה. הם שייכים ללב, לנשמה של היהודי, שכך הוא מתחבר למי שאמר, והיה עולם. יש פה מישהו מהבחורים, שלא מתבייש להגיד לי, שישמח אותי, אם הוא הפסיק, הוא לא מניח, ואחרי החצי שעה הזו, הוא מתחיל להניח תפילין ממחר, יש פה מישהו כזה? אתה? כפר עליך, מגיע לו כפיים. מגיע לו כפיים! רק בשבילך החיים שלי, איך קוראים לך? אורל. רק בשבילך כפר עליך. אתה קשור לסבא? אתה מי אתה? נו, בבקשה. אח שלך? אז נסיים את השיעור, עשינו את שלנו. זהו. יש לי שיעור בירוחם רבותיים, מכילה, רבי חנניה ונקשיה. לא, סתם. אורל, כפר עליך, שימחת אותי. תראה, חצי שעה לדבר על תפילין, שאחותך היקרה סיוון לא ויתרה על היום הזה. סיוון זאת האמא. ואת? אופיר. ואחותך? סתיו. סתיו, אופיר ואמא סיוון. זכינו שהבן שלך, כן, זה הבן, נכון? ככה זה יוצא, אני כבר התבלבלתי, נהיה לי פה סלט מטבוחה, השתבח שמו לעד. זכינו שאתה מחר מניח תפילין. שאתה מניח תפילין מחר הבוקר, חיים שלי, כמו כל יום, תגיד לעצמך, אני לא מתחיל לאכול עד שלא מניח תפילין. אני מניח תפילין ואז אני אוכל, ואז אני שותה. יצמא, רעב, קודם כל אבא, קודם כל סבא שלי. בשבילי ובשביל הסבא שלי. מניח תפילין, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שגיד שם תודה בנו, להניח תפילין, ברך עם שמחה. בסדר, אהוב שלי? ויהיו התפילין האלה מגנה אומץ לעליך, ויעשו לך שמחה ואושר בחיים, ויעשו נחת לסבא שלך, שלא משנה איפה סבא שלך מחר יהיה לבוקר, בחודש הזה,
יגידו לו, בוא, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. אם היית מקום טוב, יש יותר טוב. והיית מקום פחות טוב, בוא למקום טוב. למה? יש לך נכד, קוראים לו אורל כפרה עליו. זה לקח על עצמו תפילין למען סבא. בסדר חיים שלי? יש פה עוד מישהו רוצה להגיד לי, אתה? כפרה עליך. מגיע לו כפיים גם. אתה גם קשר למשפחה, אתה? אה? מה אתה? אתה אח שלו? שתבר שמול עד. רבותיי, יש פה מיקס טורקי, שתבר. ולכולם מהודרים שהיו בארון. רבותיי, יצאו מהארון. תוציאו את הדבילין מהארון יותר נכון. דבר שמולד, אז מה שאמרתי לו גם עליך. יש פה עוד מישהו מהקהל שאחרי השיעור הזה יחזור להניח תפילין? אתה, ומה אתה קשור אליהם? בן דוד אתה? כמו משפחה? השתבר שמול שלנו כבר שלושה גברים שמחר יניחו תפילין מהבוקר. יש פה עוד אחד שמקבל על עצמו להניח תפילין ממחר. אתה שם מאחורה, ערד. אתה מניח, נכון? אתה בטח עם תפילין ועם סכינים ביד. יאה! אתה עם התפילין דוקר כפרה עליך. הלאה, יש פה עוד מישהו? השתבח שמו לעד. זכינו שלושה בני משפחה, נכדים. אין כפרה עליך, אין. תן לי על הפוקוס, תן לי על הפוקוס. תן לי על הג'וקר הזה, תן לי. השתבח שמו לעד. כבר 10 דקות אני מתנגש להגיד. איזה כיף זה שיעור תורה. אין שמחה בעולם יותר משיעור תורה. דה לך ימים אני הייתי חולה גמור. הייתי במצב חולה. באתי לשיעור תורה. כאילו לא היה ולא נברא שהייתי חולה. יצאתי מהשיעור תורה, חזר לי החום, חזר לי השיעור, חזר לי הכל. בשיעור תורה, כלום, שום דבר. השיעור אין. דה לך, אנשים לא יודעים מה זה התורה. לא יודעים מה זה התורה, התורה. אני אומר אנשים, פתח סטנדר בבית. תקשיב, אני... איך קוראים לך צדיק? אלעד? תקשיב חיים שלי. אני אומר לאנשים שלא טעמו את טעמה. זה טועמיה, חיים זכו. אני אומר, קח סטנדר, קנה לך סטנדר, פשוט, מעץ, ביודאיקה, 30-40 שקל. קח סטנדר, קח לך איזה ספר, תניח עליו ספר מתוק, פתח את הספר, תתחיל ללמוד, אתה לא יודע, אתה תגיע למצב שאתה תגיד, לא בא לי לקום מזה. עכשיו, אתה תתחיל לאט לאט להבין למה יש אברכים, שמעדיפים את התורה על כל הטיולים ועל כל התענוגים שבעולם. אין הדבר הזה תחליף. אין הדבר הזה שום דבר דומה לו. אין. אני אומר לך בתור אחד שראה את הכל מהכל בעולם, אכלתי אותו מכל הכיוונים. שפתחתי את הספר הזה, שפתחתי דבר הזה, זה אין יעקב. אין יעקב. רבי יעקב חביב. זה לקח את כל הגמרות, את כל השס, והוציא את המדרשים, את הסיפורים מהם, והביא את הסיפור עם פירושים. יש פה מאות מפרשים, מהרש"א, רש"י, תוספות, עין יעקב, עיון יעקב, וקנתי, שדה חמד, עין יצחק, מחנה אפרים, מי שאתה רוצה, כל הגר"א הקדוש, חוזה, מי שאתה רוצה, ראשונים ואחרונים, מביאים לך דברים מתוקים, מה זה מתוקים, וואו. אתה מתחיל להיכנס לזה, אתה אומר, איך אני חייתי בלי זה? איך יכולתי לחיות ולשרוד בלי התורה הזאת שלי? איזה שמחה הזו. אדם, על הבוקר, תפילין, עושה את התפילה שלו, בן בבית עם עצמו, בן הולך למניין, שחרית, בן עושה רק קריאת שמה, פותח את הספר, מתחיל ללמוד, מה אתה יודע, איזה אור אתה מקבל? אתה יודע, איזה אור? אור האורות. הייתי באיזה שיעור פתח תקווה, דיברתי על תפילין. אז מישהו אומר לי, אני אגיד לך את האמת הרב, אני לא שמחה על השיעור הזה פה היום. אמרתי לה, באמא שלך? הורדנו את זה בעריכה. באמא שלך? אומרת לי, כן, כן, באמא שלי. אמרתי לה, למה את לא שמחה? היא אומרת, כי מה שעשית זה לא פייר. אמרתי לה, באמא שלך, מה עשיתי שהוא לא פייר? אמרה לי הרב, באמא שלי שזה הכי לא פייר מה שעשית. היית מדבר על הכל, לא על זה. אמרתי, למה? את צולדת מתפילין? היא אומרת, לא, נהפוך הוא. שתהיה בריאה, גם היה לה שפתיים לא שלה. גומי גם היה. שתהיה
שובר שמור לה, זה אם לא הייתי יודע שזה אז, רק הייתי בטוח שמישהו נתן לה נגיחה וזה ככה נשאר לה. שתאמר ש... לא, נהפוך הוא. אני כזה, מה נהפוך? אומרת, אחרי השיעור הזה דווקא אני מצטערת. שנולדתי נקבה ולא זכר. אמרתי לה, למה? אומרת, הכנסת לי את אהבת התפילין כל כך, שאפילו באה להיות רפורמית מרוב להניח תפילין. אז אני אמרתי לקהל, אם זאת המשוגעת, רוצה להניח תפילין, היא לא יכולה, מי פה רוצה? חצי קהל להרים ידיים. אמרתי, תראי מה עשית להם, אולי היה שווה שבאת השיעור, חשבו שילמתי לך. לכי, לכי, תשימי אודם על השפתיים, צי, יאללה. הרגת אותי, חשבתי שאת באה להיכנס בי, להרוג אותי בשיעור הזה, הרמתי להנחתה. השתבר שמולד. אחרי השיעור הזה, לפחות אחרי חלק מהשיעור הזה שעברנו, קהל קדוש, תפילין. תפילין. אם אדם משתבח שמו לעד, לא בדק את התפילין הרבה זמן, ידבוק את התפילין. אם יודע שהתפילין אלה זה תפילין שקנה באיזה חנות, מיד מיד ילך לבדוק אותם, לבדוק שקונים תפילין מסופר סתם ולא סתם סופר. ללכת לבדוק שהסופר הזה הוא ירא שמיים, סופר שכותב באמת השתבח שמו לעד לשם שמיים. אנחנו משלמים על כל כך הרבה דברים משלמים, זה זוג יקר, צריך לשלם עליהם, ולהדר אותם, ולהתפאר בהם, ולהניח אותם בקדושה או בתארה או בצניעות. ואני לא יוסיף עכשיו, יכביד עליכם שמי שמניח תפילין אחרי שהוא טובל במקווה, אז הוא בכלל ירגיש מלאך, שלא יתחיל לשרוף לי אנשים פה בערד, ישתבח שמולד. טוב, לנושא הבא שאני הבטחתי לדבר עליו, והכנתי אותו בעזרת השם, כדי שנדבר עליו פה, ובעזרת השם אני מקווה שנצא מפה עם... כל מה שהיה חשוב לי, במיוחד על מה עוברים היום הילדים שלנו הקדושים והתאורים בבתים עם ההורים, עם הקרובים, ולצערי בעיקר עם הקרובים ביותר. אומר הרב, ידע אדם שמצווה היא ראשונה שכתובה בספר בראשית. בספר בראשית השם נתן לנו שם שלוש מצוות בלבד. אחד מהמצוות האלה זה פרו ורבו ומלאו את הארץ, מצוות פריאה ורבייה. זה הספר הכי ארוך מחמישה הספרים, מכל החומה שיש לנו. זה לא רק שזה הספר הכי ארוך, זה הספר שיש בו הכי פחות מצוות. שלוש בסך הכל. למה? יש בו הרבה מוסר. כי לפני כל הלכה, לפני כל ציווי, צריך לדעת ציווי אחד אלוקי, להיות מוסרי. להיות אדם עם מוסר. לפעמים ההלכה מתירה לעשות משהו מסוים, אבל זה לא מוסרי. נכון, ההלכה אומרת, אין בעיה, לא עברת על הלכה. אבל עברת על מוסריות, ומוסר הוא לא פחות מההלכה. לכן, שאדם מקיים את ההלכה אשריו, אבל תדע שזה גם מוסרי. מוסר מאוד מאוד חשוב, להיות אדם מוסרי. דפק אותך מישהו באוטו מאחורה, אתה טמבון, הוא השם. אבל אין לו ביטוח. ההלכה אומרת, מותר לך... לדרוש ממנו נזקים. ההלכה אומרת, מותר לך, אתה לא כופר, אתה לא רשע, אתה לא אדם רע. דפקו לך את הטמבון שעברו לך, מותר לך ללכת לביטוח, לתבוע נזקים. לא בעיה שלי, יש לך ביטוח, אין לך ביטוח. אם הלכת לפי ההלכה, מותר לך, הלכה מתירה. אבל אם אתה אדם מוסרי, אחי, אין לך ביטוח. אתה יכול לשלם לי מהצד שאני אתקן? אולי אני אקח את זה על עצמי? אתה יודע מה, אין לך עכשיו לתת? עליי, אני אסדר את זה. אל תבכה, הכל בסדר. לא קיימת את ההלכה. ההלכה אומרת, מותר לך לתבוע אותו. אבל אם לא תבעת אותו, מה? כפרת בהלכה? לא. פשוט יצאת יותר מוסרי. ועם מוסר גדול. לכן יש אנשים אומרים, אני הולך לפי ההלכה, לפי ההלכה. אין בעיה. כל עוד ההלכה היא גם מוסרית. אבל אם הולכת ההלכה בלי מוסר, ההלכה הזאת תגמור אותך. למה? כי גם השם ילך איתך לפי ההלכה. אני הולך לפי הדין, הרב. אני רק לפי הדין. מה הדין אומר? אני אדם של דין. אני רק לפי שורת הדין. גם אתה, אם הקדוש ברוך הוא ילך איתך לפי שורת הדין. אתה תלך מלפנים שורת הדין? השם יגיד, גם אני אלך איתך לפנים משורת הדין. אתה תמחל ותסלח, אתה תוותר, אתה תהיה מוסרי יותר, אני אלך איתך גם מוסרי יותר, תמחל לך, יעביר לך. אתה מקפיד עליו, אני אקפיד עליך. אתה לוחץ עליו, אני גם מלחץ עליך. אתה משחרר, גם אני אשחרר. אומרת התורה, וכך מובא בספר בראשית, פרו ורבו ומלאו את הארץ, ומצווה גדולה להעמיד
תלמידי חכמים, בנים ובנות צדיקות. מצווה גדולה להפרות ולרבות, ולהמשיך זרע ישראל קודש, ולהרבותם בעולם. יש מצווה להביא ילדים. יש מצווה לעשות פריאה ורבייה. יש מצווה פרו ורבו ומלאו את הארץ. ומצווה ענקית, מצווה ראשונה בספר תרי"ג, מצוות, ספר החינוך, מונה אותו, מצווה ראשונה, תראו ספר החינוך, מצווה ראשונה. אומרת התורה הקדושה, אך עיקרם הוא לא בהביאם. העיקר זה לא להביא ילדים. חשוב להביא ילדים. צריך להביא ילדים. חובה להביא ילדים. מי שילמד קצת הלכה, שולחן ערוך, מחלוקת מי יצא ידי חובה פריאה ורבייה. מחלוקת, האם זה בן ובת? האם זה שתי בנות ושני בנים? האם זה שני בנים או שתי בנות? מחלוקת. אבל לכולי עלמא, לכל הדעות, לכל הדעות כולם, מי שזכה להביא שתי בנות ושני בנים, ואני מודה ומתוודה, זכיתי להביא שני בנים ושתי בנות, מי שזכה לזה, יצא דעת כל הרבנים, כל הפוסקים, יצא דעת כולם ידי חובת פריאה ורבייה. אומרת התורה, ויותר מי שחשוב להביאם, חשוך לגדלם ולחונכם. לא העיקר להביא ילדים. אומרת התורה, העיקר זה לחנך אותם, להביא להם חום ואהבה. הנה, הבאתי ילדים, יש לי ילדים. אז מה אם הבאת הילדים? הוא יכול להיות הכי מסכן בעולם אם לא תתייחס אליו. הוא יכול להיות האדם הכי אומלל בעולם אם תזרוק אותו. סליחה שאני אומר לכם את זה. אני לא יודע איך הורים זורקים ילדים. אני אומר לכם את האמת. אני מכיר אנשים שהתגרשו, והתנאי שלו היה קודם כל הילדים. אני מכיר אנשים שהתחתנו פעם שנייה, והוא אמר לאשתו השנייה, קודם כל שתדעי זה הילדים. אני מכיר אנשים שהתאלמנו, ונשבעו על הקבר של האישה, איתך או בלעדייך, אצלי קודם כל הילדים. אני מכיר אנשים שעזבו את הארץ, ואמרו, בי נשבעתי, אני עוזב רק כדי לפרנס את הילדים וחוזר לילדים. אני בעולם הזה הבאתי ילדים לא כדי להביא אותם, להגיד הבאתי. לא להגיד לעצמי מהיום קוראים לי אבא, אלא להיות אבא. יש הבדל בין קרוי אבא לבין קוראים אותו אבא. אבא זה כל אחד שהביא ילדים. ויש אבא שזכה לגדל ולחנך ילדים. וזה שני דברים שונים. אומרת התורה, ויש אנשים אשר הביאו אותם והרסו אותם. יש אנשים שהולידו אותם והחריבו אותם. יש אנשים שהביאו ילדים. ועדיף שלא מביאים אותם. יש אנשים שהולידו ילדים והם בעצמם החריבו אותם. יש אנשים שהרסו במו ידיהם את אשר יצא מגופם מזרם וזה ילדיהם. והם נקראים בתורה בכלל ארורו. ואין מזלם בידם, ואין הקדוש ברוך הוא מניחם, עד שלא מביאו לפת לחם. יש הורים מביאים את הילדים לעולם וזורקים אותם. מביאים את הילדים לעולם ומבזים אותם. מביאים את הילדים לעולם ולא מתייחסים אליהם. מביאים ילדים לעולם ולא מחממים, מחבקים, אוהבים, תומכים, מגנים עליהם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה זרקו את הילדים האלה. הוא אומר, ודע לך, יום אחד יגיע ואתה תגיע לפת לחם. כי מי שעוזב את בניו, סופו ידוע, מי לך תחילה, מי בתחילה. אני לא מבין את הדבר הזה. איך הורה יכול לעזוב את הילדים שלו? איך אבא יכול להתאכזר לילדים שלו, לקרוא לבן שלו אפס מאופס? היא חתיכת אפס. היא האפסון. היא האפס. אתה יודע מה אתה עושה לילד הזה? אתה עושה אותו ילד הכי מסכן בעולם. אתה עושה אותו אפס. אתה גורם לו שבעיניים שלו אתה תהיה אפס לכל החיים שלך. הילד הזה ממך תצטרך אותו, תרצה אותו. ממך תזדקק לו, בין בסוף, בין אחרי הסוף. והילד הזה ישאיר אותך ללא פת לחם. אומרים רבותינו, מהי פת לחם? שנפטר האבא וצריך את בניו. אחרי שאבא נפטר הוא צריך את הילדים שלו שיעלו אותו. במקום אשר הוא נמצא, מי יעלה אותו? מי יטיב איתו? וזה האוכל שלו. בקבר עכשיו הוא צריך שיאכיל אותו. אי אפשר להאכיל אותו בלחם.
אל הלחם נמשל התורה, ואין מי שיקיים בשבילו, אין מי שיעשה למענו. יש לי בן הזמין שיעור תורה לרפואת אמא שלו. שאלתי אותו, איפה אבא שלך? אמר לי, אני יתום מאבא. אמרתי לו, אז נעשה את השיעור לעילוי נשמת אבא שלך? אמר לי, הרב, מכילה לו. אמרתי לו, למה לא? אמר לי, השיעור כולו לרפואת אמא שלי, כפרה עליה, שנך כפרה עליה אני. אבל לא לעילוי נשמת אבא שלי. אני מבקש ממך, אם אפשר להגיד, תגיע, אני אומר, שהשיעור תורה הזה נטו לרפואת אמא שלי, ולא לעילוי נשמת אבא שלי. אמרתי לו, למה? אומר, אבא שלי עד גיל 16, היה מכה אותי, מבייש אותי, מבזה אותי, היה משפיל אותי ליד אנשים, היה חורט לי בלב. תבין הרב, אני הגעתי לסמים, אני הגעתי מהדיכאון, הגעתי לסמים, אני בגיל 22 הלכתי לגמילה ראשונה, בגיל 24 גמילה שנייה, בגיל 28 גמילה שלישית, בה נגמלתי. איזה ילד, עם איזה שמחת חיים אני. היה אחד שהוריד לי הורה לעוף שלי, היה לי אחד שהוריד את השמחת חיים שלי, זה היה אבא שלי. אני לא רוצה להעלות אותו. זה אחד שתמיד הוריד אותי. אני לא מוכן להעלות אותו. אם אפשר לעשות שיעור לי, להורדת נשמתו, הייתי עושה הרב. לפעמים בא לי לחלל שבת ולהגיד החילול שבת, לנקום באבא שלי. ואני יודע שאני עושה רע לאמא שלי. יש ילדים שרוטים מההורים. יש ילדים לא עלינו נשרטו מההורים שלהם. יש ילדים לא עלינו חרוטים בנפש, בנשמה, מאבא ואמא שלהם. אומרת התורה הקדושה, אבא, אמא, הדבר האחרון בעולם שתעשה זה להשפיל את הילדים שלך. יש לי בחור, בא לשיעורים שלי, אומר לי, הרב, תגיד לי, כל אמא מקללת את הילד שלה? אמרתי לו, לא, מה פתאום? אמר לי, מה, הורים לא מקללים לפני, אני אומר, איפה אם את האמא, את האב, את הילדים? אמרתי לו, מה פתאום, מה זה? אבא מקלל ילד, אמא מקללת ילד. אומר הרב, אני מבוקר ועד הלילה שומע, שם ייקח אותך, שם ישרוף אותך, שתמות, שתידרס, שמסעית עליה לך, ארור היום שנולדת. אומר לו, חיים שלי, מה שאתה עובר זה לא נורמלי. אז למה אני עובר את זה, הרב? אמרתי לו, כדי שתלמד שזה מה שעושים לך, שלא תעשה לאלה שבאים אחריך, לילדים שלך. מי יודע איך היית איזה אבא היית לילדים שלך? אחרי מה שאתה עובר הגיהנום בבית, את הגיהנום הזה הילדים שלך לא יעברו כמוך. בשביל זה אתה עובר את זה. ילד מושפל זה ילד מתוסכל. תזכרו את זה. ילד מבוזה זה ילד שלא ישכח את זה. תזכרו את זה. ילד מבויש זה ילד מיואש. אל תשכחו את זה. ילד שנפגע זה ילד שעוד יפגע. זה עוד יפגע בגדול. תזכרו, ילד שנפגע, זה ילד שיפגע. אף פעם אל תפגעו בילדים שלכם. אופיר, בעזרת השם, מה אתה חותך? אתם תהיו אמהות בעזרת השם. אתם תזכו לגבר צדיק, לגבר ירא שמיים. מגיע לכם, אתם ילדות טובות בן פורת יוסף, צדיקות, באמת, בן פורת יוסף. יבוא לכם גבר טוב. גבר טוב זה אבא טוב לילדים. גבר טוב זה גבר שמחבק, שעושה כבוד. לצערי, אני אומר לך את זה היום, לצערי, נשים לא מעריכות גברים טובים. איך אמר לי פעם מישהו, אתמול, הייתי בשיעור, היה איתי רבי שי כהן הצדיק, ועמד איזה בחור, אומר לי, למה אנשים טובים מקבלים משהו רע? למה תמיד גבר טוב מקבל אישה רעה? למה אישה טובה מקבלת גבר רע? למה זה ככה, הרב? גם את שואלת למה? שתבח שמולה, טוב שבא לך לא פה, היה פה סכסוך היום. אבל לצערי זה נכון. יש גברים טובים, מקבלים אישה רעה. ממש. לזה אני אומר, יהיה לך בעזרת השם גבר טוב, תאריכי אותו. תעשי אותו מלך. תמליכי אותו. אתה יודע, תרנגול, יש תרנגול ותרנגולת. לתרנגול, מה יש על הראש? קרבולת. הקרבולת, מה הצורה שלה? כתר. את יודעת שאם חס ושלום ישחטו את הכתר, יורידו לתרנגול את הכתר, הוא מת. הוא נגמר. למה?
התרנגול, כל הכבוד שלו, כל העוצמה שלו, כל החיות שלו, זה הכתר על הראש שלו. אישה שמורידה לבעלה את המלך שבו, אישה שמפסיקה להמליך את בעלה, היא גורמת לו למות מחוסר כבוד ובושה. אין לו כבר כתר על הראש. את בעזרת השם יהיה לך בעל, תמליכי אותו, תעשי אותו מלך. אבל תדאגי שהוא יהיה אבא טוב לילדים. תדאגי שלפני הכל יהיה אבא טוב לילדים. ההצלחה הכי גדולה של הורה, שאימא שלו, שהילד שלו אומר לו, אבא, אתה תמיד מגן עליי, וממך אני לא צריך הגנה. אם ילד בא ואומר לך, אבא, אתה יודע שאתה תמיד מגן עליי, ויש אחד בעולם שאני לא צריך ממנו הגנה, זה ממך. סימן שהצלחת עם הילדים שלך. תזכרו את זה. אם בא לך הבת שלך ואומרת לך, אמא, בחיים הגנת עליי מפני כולם. תמיד היית מגנה עליי, אני לא אשכח לך את זה. תמיד היית מגנה עליי מכולם, אבל אם רוצה להגיד לך יותר מזה שהיית מגנה עליי, יש אחת שבחיים לא הזדקקתי להגנה מן הזועת. האמא הזאת יכולה להרגיש עם גאווה. זה אמא שהצליחה. אני זכיתי לשמוע את זה מהילדים שלי. אני זכיתי לשמוע את המשפט הזה מהילדים שלי כל יום. אבא, תודה על הכל. תודה על כל ההגנה, על התמיכה, על המלחמה. אתם לא יודעים איזה כבוד זה להורים. אתם לא יודעים איזה נחת זה לילדים. שילד מרגיש מוגן. אני, יש לי צל. יש לי הגנה. יש לי אבא, יש לי אמא. אני אספר לכם משהו אישי. פעם אחד הבן שלי הקטן, ליד כפר עליו, הקטן הזה כבר גדול, בן 15. יום אחד, איזה מישהו בבית ספר, אמר לו איזה משהו, לפני כמה שנים. אני באותו רגע אמרתי לו, מי אמר לך את זה? אמר לי, מי? אמר לו, אמרתי, בפני מי? אומר, בפני המורה. ומה המורה אמר? כלום. הנעתי את האוטו, נסעתי לאותו ילד הביתה. אמרתי לאבא שלו, תקשיב טוב, זו פעם אחרונה שהבן שלך מעז לדבר עם הילד שלי בצורה כזו. שמעת? תקשיב טוב מה אני אומר לך. רואה כיפה, זקן, רואה ז'קט. הנה אני אומר לך, עוד פעם אחת נשמע שהבן שלך טעה עם הבן שלי, תזכור, לא ייגמר טוב. עד הילד שלי. רוצה לפגוע בי? בוא תפגע בי. רוצה להגיד משהו? בוא תגיד לי. תפגע לי בילד, אני אפגע בך. תזכור. אל תראה אותי כיפה זקן, זה, אני לא נחנח. יש לי כבוד, והכבוד שלי זה גבול. אתה יודע מה הגבול שלי? ילדודס. תיגע לי בהם, אתה תישאר בלי זקן. אתה תישאר בלי אוזניים. אתה תישאר בלי איברים. אני לאט לאט יוריד לך, אתה לא מכיר אותי אני. עד הילדים שלי. שישמעו את זה פה כל הבית שלך עד הילדים שלי. שמעת? מקווה שכן. הבנת? מה לי, מה, מה? זהו, לא יקרה. תודה רבה. ברוך תהיה. שילכלך עליי, שיגיד עליי, שיגיד אני קריזיונר, שאני משוגע, שיגיד שאני חולה, שיגיד שאני לא... זה הכבוד שלי. זה שאני אמור להגן ולהילחם, לחיות ולמות למען הבן שלי. מאותו עם הבן הזה, הבן שלו לא מעז להתקרב לבן שלי. ההפך, אומר לו, אתה רוצה לקנה לך איזה משהו? אתה רוצה... אבל כשהתקשרתי למורה שלו, אני לא סיימתי שם. באתי למורה שלו, אתה שמעת ולא הגבת? הרצחת וגם ירשת? איפה הוא? איפה אתה? לא, אל תקרא, אל תרתח, אדון עזריאל, אל תרתח. איך אני יכול לתקן את זה? איך אני אתקן את זה? אני עושה את שעביתי, חטאתי, פשעתי. אמרתי לו, מחר תעמוד מול כל הכיתה ותתנצל. תבקש סליחה. הוא עמד והתנצל. אמר, אתמול היה פה תקרית, ואני לא שמתי לב אליה, ואני רוצה להגיד לכם שאני מגנה את זה, ליד הוא ילד צדיק וילד טוב, ילד אהוב, ילד רחמן, לא מגיע כאן. בן שלי בא הביתה כמו טווס. פתח את הכנפיים, אמר לי, אבא, מה עשית אתמול? אמרתי לו, שלא תדע, שלא תצא לי מלווה בריבית.
אתה תשאיר לאבא את מה שאבא עשה הקושקוש, אבל תזכור, יש לך אבא. כן, יש את אבא שם עולד. הורה צריך להיות מגן על הילדים שלו. הורה צריך להיות תומך בילד שלו. הבן שלך רוצה משהו, תמוך בו. הבן שלך עושה רישיון, תשלם לו, תן לו הרגשה טובה, חיים שלה. הבן שלך הוציא עכשיו, השתבח שמו לעד, קיבל ראשון בעד, עבר טסט. מה הוא רוצה אחרי הטסט? לנהוג. חיים שלי, כבר הכנתי את הסוכן ביטוח כפרה עליך. מה אתה חושב? יותר מה שאתה רוצה לנהוג, אני רוצה שאתה תנהג, אני חייב נהג כפרה עליך. ממחר אתה הנהג שלי, וגם בינינו, אני שכה טובה, אני המלווה שלך. צריך מלווה יום, אחרי זה מלווה לילה, אחר כך מלווה יום ולילה. אני פה קושקושוני. קרה לך, בן, אז אתה נותן לו הרגשה, יש לי אבא. יש ילדים, מוצאים רישיון, יש אוטו בחנייה, אפילו שניים, האבא ילד מבקש, ואבא אומר לו, אתה לא נוגע. אין ביטוח. וגם יש ביטוח, ואתה תשרוט לי את האוטו, אני ארוג אותך. אתה לא, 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 איזה אבא, דרדס אבא. גרגמל, זה לא אבא. אבא צריך, אני למען הילד. אני עושה למען הילד. אני תומך בילד. אני משקה את הילד. אני מאכיל את הילד. אני ממלט. הילד הזה הולך בחוץ עם ביטחון. יש לי אבא. פעם שאלתי שאלה, הייתי אצל איזה... משפחת השתבח שמו לעד, ואלה השתבח שמו לעד, חצי עיר שלהם, והם השתבח שמו לעד, יש להם בפנטאוס, חונה להם מרצדס, בפנטאוס, לא יודע איך יעילו את האוטו שם, נראה לי עם רחפן, אלה השתבח שמו לעד, אתה רואה את הילדים שלהם יושבים, עזב שאנחנו, אתה רואה את הילד שלו יושב עם ביטחון כזה, יושב הילד שלו, לא רואה ממטר, מה זה, הוא בטוח, אבא שלו קנה את העיר, אבא שלו מלך העולם. ואני למדתי מזה מוסר, אני מכל דבר לא מוסר. אמר לי, תראה, אבא שלו עבריין בכיר. אבא שלו, אחד העבריינים הבכירים שם באיפה שהייתי. הילד הולך ברחוב עם ביטחון, מה זה? אני יודע מי זה אבא שלי, אבא שלי זה פלוני אלמוני. מי יכול לדבר איתי? מי יכול לתעסק איתי? מילה, אני רק אומר מי אני, וגם יודעים מי זה אבא שלי. עושים לי כבוד, אני בא לפיצוצייה, הפיצוצייה מהפחד מפוצצת. מה אני? לקחתי מזה מוסר. אמרתי, אבא, לא צריך להיות עבריין. אנחנו לא עבריינים. אבל אבא שמראה כוחניות לילד, הכוונה, מה זה כוחניות? אני אלחם עליך, אני אמות למענך, אני אמצא לך, אני גם מות, מות הדואג. אל תלך לי כמו איזה פודל בפחד, דרך עם ביטחון. מי שיתעסק איתך נשמה תורה, אנחנו מצווים ללמוד תורה. לא כתוב איפה ללמוד, כתוב ללמוד. כי אלה מעשיהו זה גם אופציה. מה אתה דואג? ילד כזה הולך לך בחוץ, עבריין קדוש, יעני. הבנת את המטאפורה, שלא יוציאו דברים מהקשרם. אבל הוא הולך בחוץ עם ביטחון, טבס, מי יכול עליי? אבא שלי זה פלוני אלמוני בחוץ. איתו, מי זה אבא שלך? תנסה אותו. ילד צריך הרגשת ביטחון. ילד שיש לו ביטחון. גם אם ישפילו אותו מחר, הוא בכיף, הוא אומר לך, אחי, אני מוכן לך, אתה יודע למה? כי מנו ימחל לך, מה יקרה לך? לך, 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 לך. ילד, תחדיר בו ביטחון, תכניס בו ביטחון, תכניס בו עוצמה. יש לך אבא, יש לך אמא, יש לך גב. ילד כזה הולך טבס. היום הורים משפילים ילדים. היום הורים עושים לילדים שלהם חריקירי. ילד היום, כמה ילדים אני פוגש אחרי השיעור, בא לו להתאבד, מה הסיבה, ההורים שלי? אתה רואה, אצלך ילד משפיל ילד, מי יטפל בדבר הזה? אל תנסה להוציא, טעות צודק, תשמעת, מה זה? אבא? אבא צריך להיות הגב של כל ילד שלו. אחרת הילדים יוצאים מסכנים. יוצאים... אחר כך הם תראו אותם בורחים אחד לסמים, אחד לזנות, אחד לאלכוהול, אחד למסיבות, אחד הולך עם איזה מישהו פה, הולך וזה פה, נופל לך פתאום, חפש אהבה.
לא משנה מה נופלת עליו, הוא מתאהב, הוא אוהב, הוא דלוק, הוא נדלק, עד שהוא נכבה ומת. למה? שיש כוח בבית של עוצמה של הורים, יש כוח של הורים שמחבקים, תומכים, אוהבים, משפיעים על הילדים. זה ילד אחר, זה עולם אחר, זה ילד עם עוצמות, זה ילד עם כוחות, זה ילד עם ביטחון, זה ילד נבון, זה ילד, זה ילד. אבל זה ילד בריא. מה זה אבא אומר לבת שלו? אלא, כמוך יש... מזלזל בבת שלו? לא מתקשר לבת שלו, לא מברר מה עם הבת שלו. לא שואל אותה, צריכה משהו? יוצאת מהבית, יש עלייך כסף? יש לי בחורות באות אלה לשיעורים אותי, אבא שלי בכל ה-18 שנה. אני לא כפויה טובה, הוא בזכותו אני לבושה, בזכותו אני איפה שאני היום, כן? אבל אומרת, אני מגיל 14 עובדת מלצרית. כשהייתי צריכה כסף, הוא היה אומר לי, 10 שקל מטבע, 20 שקל גג. מאיפה אני אביא? עוד רציתי לקנות לעצמי, אין. הצעתי לעבוד בשביל עצמי, היא אומרת. אבא שלא היה אכפת לו ממני, ולא שלא היה, לא היה לו ערב. מגיל 14-15 עובדת לעצמי. רוצה להגיד לך דבר אחד, יש דבר אחד שאני בכלל לא עושה לילדים שלי. אני לא אחסיר מהם כלום, אני איך לעבוד. גם אם צריך, אני אעבוד בתור זנות, אבל יהיה להם. יהיה להם. הם לא היו מסכנים כמוני, שהייתי צריכה כסף, והייתי צריכה ללכת לחפש בשדות זרים, מישהו שיביא לי 100-200 ליום, יומיים, שלוש. אבא אמור להיות תומך, אבא אמור להיות עמוד תווך, אבא אמור להיות יסוד יצוק. שהילד יעמוד עליו. אחרת ילד שאין לו את זה, זה ילד שנופל בכל טיפת רוח. הוא נופל, הוא נבלע באדמה. הוא נגמר, הוא נשבר. הוא ילד חלש. קחו את זה אחרי השיעור היום. אני מבקש מכם, ערד, שני דברים. אני מקווה שהיום הבנו והשכלנו מה זה המצווה, מה זה הזוג תפילין. אני מבין טוב מאוד. אני רואה את הקהל, ואני מבין דבר אחד, שאנשים פה יפנימו לא רק מה זה זוג תפילין, הם גם יפנימו מה זה להיות אבא לילדים. אבא לילדים זה לא להביא אותם. אבא לילדים זה לתת להם חום, אהבה, יחס, פרגון, להשפיע עליהם שפע רוחני וגשמי. לכן אבא שמגדל את שלו שלו, הוא נקרא אביו. למה? כל המגדל את יתום בתוך ביתו נחשב כאביו. למה נחשב כאביו? הוא לא הביא אותו. פה אתה למד שאבא זה לא מי שהביא. אבא זה מי שגידל, חינך, תמך, אהב, הגן, השפיע, עשה. זה אבא. שנהיה כאלה אבות. שנהיה כאלה הורים. סיוון, תודה רבה על הזמנת השיעור. אופיר, תודה רבה על כל ה... תודה רבה לאחותך, לאחים שלך המקסימים, שקיבלו עליהם זוג תפילין יקרות בעזרת השם. התחזקנו קצת? כן? יופי. אני מקווה שאחרי השיעור הזה, בעזרת השם יתברך, כולנו, כולנו, כולנו פה נתחזק בשני הדברים שלכבודם ובשבילם התכנסנו. זה תפילין וזה ילדים. תזכרו את זה. אל תוותרו על הילדים שלכם אף פעם, בשביל אף אחד. תלחמו עליהם, תעשו הכל למענם. זה הילדים שלכם. בסדר, אהובים שלי? אלעד, איך היה השיעור? קהל קדוש, שלושה דברים. קודם כל, אני שמח להיות פה פעמיים בחודש, פעמיים בשבוע. אתה אומר, מתאפקת השעה, זה אומר הכל. כפרה עליך. קהל קדוש, קודם כל, תודה רבה על הזמנת השיעור, למשפחה היקרה והמקסימה, שכל השיעור הזה לנשמת הסבא, האבא, לואי סטיה בן? קולט. נשמתו תהיה אחרי השיעור הזה צורה בצרור החיים, בגן עדן עליון, יושב ליד כיסא הכבוד, אמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה פה לערד, לעילוי נשמת, לרפואת, לכל מטרה כזו או אחרת, להקדשה, בנושא שהוא יבחר או שאני אבחר, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לערד, מוזמן להתקשר לטלפון 052-977-1033, או לסגור, הנה הוא פה, רבי אברהם,
הצדיק, אפשר לסגור איתו כבר עכשיו, היומן פה עליו, אפשר לסגור כבר פה שיעור תורה ב-052-977-1033, או פה עם רבי אברהם. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי נהיה באזור שלכם, דימונה, ירוחם, ערד, כל האזור הזה, יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה, אפשר עכשיו לשלוח הודעה לקבוצת וואטסאפ הזו, לצרף אתכם לעדכונים, גם בקבוצה הזאת יש גם מתי יוצא שיעורים, השיעור הזה למשל, יוצא ביום חמישי בעזרת השם בלא נדר, אז מי שרוצה לדעת מתי יוצא שיעור, תקצירים, פלקטים, כתובות, שעות, כל עדכון שקשור אליי, לארגון, שולח הודעה, צרפו אותי לקבוצת הוואטסאפ החדשה, המספר הוא 050-90-80-989, אני אחזור. להצטרפות לקבוצת הוואטסאפ החדשה, אפשר לשלוח הודעה עכשיו ל-050-90-80-989. קהל קדוש ערד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני מקווה שהתחזקתם, ואני מקווה שהיה שווה שהגעתם. אופיר, איך היה השיעור? כן? האחות? כן? האמא? איך היה השיעור? האחים? הבנים? יצאתי ידי חובה. אלעד? כפר העלם. ואללה, אלעד, בסוף אני אגלה שהוא נרקומן לשיעורים שלנו. שתבח שמולד. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.